עוד החזירים מירושלים ממשיכים לענות אותי ב-4:54 כל הלילה ברציפות, וגם כל היום אתמול וגם כל השבועות שקדמו לכך. זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, ככה שאני בקושי שומע את הסביבה, ובושים לי גם מכות חשמל כאלה. בתדירות של 1:5, 1:10, ככה החזירים האלה, ודקירות כואבות וממושכות בעברי הגוף, בשתי הבוענים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, בקצה הפין, בעצם החזה מקדימה, בגב בצד ימין למעלה, כל פעם שהמגנט זז הצידה. יש לי מגנט במשקל של 5 קילוגרם, אבל זה מדי פעם זז הצידה, אז כל פעם שהוא זז אז אני מקבל דקירות גם שם. ובשאר המקומות שציינתי כבר אין לי כוח, אני גם מתקשה יכול לחשוב. ומונעים ממני גם לשבת. מונעים ממני לא לשבת, הם מונעים ממני לשכב. לשכב ולנוח, כאילו הם מאלצים אותי להיות במצב של ישיבה או במצב של עמידה, שאני נשכב, אפילו לא בשביל לישון, סתם בשביל לנוח, אז הם עושים את הזמזום עוד יותר עוצמתי, שכאילו אני יקום יהיה במצב של ישיבה או עמידה. והם עשו לי ניתוח בשביל הדברים האלה, שהם יעשו את זה ככה, שהשתעשעו בלענתם, בסופי שבוע, שבתות וחגים, מוסרים את הלחצנים על הגוף שלי ועל המוח שלי לחברים שלהם הערבים מהצפון, בגלל שהם שומרים שבת. אז הם עושים את זה באופן קבוע, תמיד, בסופי שבוע, שבתות וחגים. אז אני עובר לרשותם של הערבים, החברים שלהם מהצפון. וזה ככה באופן קבוע כבר 6.5 שנים, בגלל שהם שומרים שבת, כמו שאמרתי. והשעה 4:56 בבוקר יום שני, 24 באפריל שנת 2023.